קורא חברים, כאן אריאל, בעוד סרטון ודניאל, כן? בעוד סרטון. היום אנחנו בזמן האחרון בפורים, כמו שאתם יודעים. מן הסתם בפורים יש המון נפצים וכל מיני דברים כאלה. אני אישית בפורים השגתי כמה נפץ כדורגל, קצת רמדאנים וכוורת קקטוסים, אבל לצערי הכל נגמר. וגם היה לי גם כמה שפשפים וחזירזירים, אבל הכל נגמר, ולא שמרתי שום דבר לדניאל ולי. כן. ואני מחפש, וזהו, נגמר הפורים. אני רוצה להכין נפץ תמידי, נפץ שאני יכול להכין אותו בכל מצב. אז חשבנו על רעיון, ראינו סרטון ביוטיוב, וחשבנו על רעיון. כן. וזה הרעיון. נפץ דינמו, ככה אנחנו קוראים לו. שימו לב, זה הולך בצורה כזאת, לוקחים קופסת גפרורים, לוקחים רק את החלק האבק שריפה שלהם, מגרדים קודשים, לוקחים, שמים את הכל בתוך הקופסה. בנוסף, לוקחים פיקות, שמים את הפיקות בתוך זה, אחרי זה סוגרים את זה ביחד, לוקחים שקית מלאה אוויר, ונועלים את זה בתוך. עכשיו, אם אתם שואלים למה הפיצוץ הזה הולך להיות יותר חזק, בגלל שבתוך השקית יש לחץ. הלחץ יהיה הרבה יותר חזק מלחץ שדורכים על זה. בגלל שזה הולך להיות יותר חזק, הפיצוץ הולך להיות הרבה יותר חזק. ולהוציא אש ובנוסף יותר גדולה. ולהוציא גם הרבה יותר אש. זה נפץ ברמה של 2 שפשפים בערך, אפילו כמה חזירזירים. באמת, סתם. זה באמת נפץ ממש חזק. עכשיו, סליחה שלא צילמנו איך אנחנו מכינים את זה מההתחלה, כי זה היה לוקח המון זמן. ומחר אנחנו הולכים לצלם את זה ולעלות ליוטיוב איך אנחנו הולכים לפרוט את זה. נכון. שימו לב, זה הולך להיות פיצוץ ברמה של שפשף, אז לא להיבהל. מי שרוצה שיכתוב עכשיו ביוטיוב, נפץ כדורגל בקל, פעמיים למד. זה מראה סרטון שלי ושל חבר שלי, מפוצצים כדורגל בעיר. זה פיצוץ ממש חזק. זה בסרטון לא הולך לשם חזק כמו שזה הולך לשם במציאות. ותכתבו גם... שימו לב, תכתבו, אנחנו יכולים במראיון אחד לעשות מלא סוגים של נפצים. זה כרגע חשבתי בדיוק על רעיון כזה, ודניאל מאוד עזר לי פה. אז זהו, זה סופו, קראנו לנפץ הזה נפץ דינמו, כי קראנו לזה דינמו, כי דינמו זה סוג של מתכת שעשויה מלחץ חזק. ותכתבו כוורת רמדאנים, ויש שם כוורת רמדאנים. שימו לב, או קקטוסים. שיט פאק די, לא. שימו לב, אל תשכחו, זה בתוך שקית בשביל הלחץ. שיהיה לחץ יותר חזק, צריך שזה יהיה בתוך שקית. חוץ מזה גם השקית תישרף בסוף מרוב האש של הגפרורים וזה. טוב חברים, תודה שצפיתם בעוד סרטון חדש שלנו. נתראה בסרטון הבא, ושימו לב, הסרטון הבא זה הולך להיות הפיצוץ של הנפץ הזה. כן, שזה ממש בקרוב, בבוקר. מחר בבוקר אנחנו הולכים למטה לפוצץ את הנפץ הזה. עכשיו, שימו לב, משהו אחד חשוב אחרון. אל תראו את הסרטון הזה למשטרה. המשטרה יכולה לראות את הסרטון ואז להכניס אותו לבית כלא. כמו שאתם יודעים, נפצים זה עסקה לא חוקית. וכאילו, כל אלה שעוצרים את הנפצים נכנסים לכלא. ואני מפחד שעכשיו במקרה יצרנו נפץ חדש שהוא די חזק. ואנחנו יכולים להכניס אותו לכלא על זה. לכן שמרו על זה בסוד. ואל תשכחו, אנחנו בחיים לא נגיד לכם את השם שלנו. נכון, ביי. אם אנחנו נגיד לכם את השם, זה יהיה מאוד מסוכן. נתראה בסרטון הבא, נפץ דינמו, לחץ, אטום, אש. נתראה בסרטון הבא. וכמו שאתם רואים, זה לא היה השמות האמיתיים שלנו, זה היה שמות מזויפים. אנחנו לא יכולים להגיד לכם את השמות האמיתיים, כי אם נגיד לכם, המשטרה תוכל לדעת, ואז ניכנס לבית כלא. לכמה שנים טובות. טוב, אז נתראה בסרטון הבא, בערוץ הלא חוקי הזה. זה באמת ערוץ לא חוקי. ומחר נתראה בבוקר, רק אני ואריאל יורדים. טוב, יאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי.